חנוכה 2020 מתכונת קורונה בשערים עם מדונה בפסטיגל 2020 לפסטיגל קוראים מיי פסטיגל לציון 40 שנה לפסטיגל ואז אני שר יד ביד וקטן זה הכי טוב בעולם אני אוכל ספינג' אצל אבא ונותן שיטה לאמא ולמיכל ורואי ומשה והכל אפשר למרות ההנחיות תחת שלום לך סגר ולא להתראות נקווה לטוב שבעולם נצפה ונרחיב לו את האופקים החדשים ואני בכלל לא מגזים אם אתם מבינים חג חנוכה שמח ממני דנינה רוטבול משורר צעיר בשנת 2020 תשפ"א אני אוכל ספינג' אצל אבא ונותן שיטה לאמא ולמיכל ורואי ומשה והכל אפשר למרות ההנחיות חנוכה 2020 במתכונת קורונה בשערים עם מדונה פסטיגל 2020 לפסטיגל קוראים מיי פסטיגל לציון 40 שנה לפסטיגל ואני ואז אני שר יד ביד וקטן זה הכי טוב בעולם אני אוכל ספינג' אצל אבא ונותן שיטה לאמא ולמיכל ורואי ומשה והכל אפשר למרות את ההנחיות שלום לך סגר ולא להתראות נקווה לטוב שבעולם נצפה ונרחיב אופקים חדשים ואני בכלל לא מגזים אם אתם מבינים חג חנוכה שמח ממני דניאל אבוטבול משורר צעיר בשנת 2020 תשפ"א ואני בכלל לא מגזים אם אתם מבינים נקווה לטוב שבעולם נצפה ונרחיב אופקים חדשים חג חנוכה שמח ממני דניאל אבוטבול משורר צעיר לשנת 2020 תשפ"א חנוכה 2020 במתכונת קורונה בשערים מדונה בפסטיגל 2020 לפסטיגל קוראים מיי פסטיגל לציון 40 שנה לפסטיגל ואז אני שר יד ביד וקטן זה הכי טוב בעולם אני אוכל ספינג' אצל אבא ונותן שיטה לאמא ולמיכל ורואי ומשה והכל אפשר למרות ההנחיות מיי פסטיגל לציון 40 שנה לפסטיגל ואז אני שר יד ביד וקטן זה הכי טוב בעולם חנוכה 2020 במתכונת קורונה בשערים עם מדונה פסטיגל 2020 פסטיגל קוראים מיי פסטיגל שלום לך סגר ולא להתראות נקווה לטוב שבעולם נצפה ונרחיב אופקים חדשים ואני בכלל לא מגזים איך אם אתם מבינים